אנחנו רוצים להגיד שלום לאחת מהם, תאיר איפרגן, ממפלגת ישר של גדי איזנקוט. שלום עלייך. היי אלירז. תשמעי, את היית בממשלה הקודמת בתפקיד, נכון? מנכ"לית משרד העבודה? נכון, אני הייתי 17 שנים במגזר הציבורי, בכל מיני תפקידים. באחרון שבהם מנכ"לית משרד העבודה, כן, גם עם הממשלה הזו. אז אני מנסה להבין, כן, את בקיאה בזה יותר. נגיד מנכ"ל משרד, כשאת מונית, זה היה מינוי מקצועי סלש פוליטי? איך זה עובד בזמנו? כן, מנכ"ל משרד בעיקרון הוא משרת אמון, הוא צריך לעמוד בתנאי סף, הוא גם צריך להיות איש מקצוע, וכדאי שהוא יבין בניהול, וכדאי שהוא יבין במטריה המקצועית בדיוק. האיזון בין המשרת אמון, זה לא בהכרח נאמנות. בדיוק, זה לא נאמנות, זה אמון, זאת אומרת, כן אדם שהוא מטעמי, אבל בעל מקצוע. ועכשיו את נכנסת נכון, הוא מסוגל לממש. כן, בבקשה. מסוגל לממש את המדיניות שלי, ועדיין להיות סופר מקצועי, ומבין במה שהוא עושה, ועם ניסיון ניהולי, ועם ניסיון במטריה המקצועית שאתה בא לנהל. הבנתי, אז את היית מנכ"לית... מה שלא נראה כך היום, אלירז, כן? כן, אז בואי תספרי לי, הנה, מתוך המערכת, זה מה שבאמת מעניין אותי לדעת, אנשים שמגיעים מתוך המערך הציבורי, אבל, את יודעת, את נקראת בשפה הלא מקצועית, פקידה, נכון? הפקידים בתוך המשרדים, או שאת בעצם צריכה לאזן בין הפקידים לבין השר, נכון? זה גוף באמצע. תקשיב לי, כן, אלירז, אני הייתי 17 שנים במגזר הציבורי, כמו שאמרתי, עבדתי עם 11 שרים, מכל הקשת הפוליטית. אני רק אגיד את הדבר הבא, מה שאני ראיתי בממשלה הזו, בשמונת החודשים האחרונים בהם הייתי, לא ראיתי כל השנים בהם הייתי במגזר הציבורי. ספרי לי, תני לי דוגמאות. חוסר ענייניות, דיונים מקצועיים שלא מתנהלים, המון משרות שבהם יש צורך לאייש אותם באנשי מקצוע והן לא מאוישות. כך לדוגמה, מנכ"ל רכבת ישראל, אגב הבעיות שהיו בנתב"ג, שנתיים אין מנכ"ל לרכבת ישראל. אתה חושב על איזשהו גוף ניהולי, שנותן שירות, שצריך להיות בו מישהו שיקבל החלטות, והוא לא נמצא בו שנתיים, איך נראה הגוף הזה. בעיקר חוסר ענייניות, אז אני מנסה להבין איתך ביחד, את מגיעה מתוך המערכת, אני מנסה להבין מה האינטרס של ממשלה לזעזע בקטע רע את המערכות, או שאולי יש מציאות אחרת, שבה הם אומרים, תשמע, המשרדים כבר התנהלו בתוך עצמם, עם עצמם, לעצמם, ועשרות שנים הם נמצאים שם, ובאים הפוליטיקאים כל הזמן מתחלפים, ולא באמת משפיעים. זה הסיפור מהצד השני, בטח אם אנחנו ניתן את הצד השני, זה מה שהם יספרו לנו. אז את היית בפנים, תספרי לי רגע מה האמת, כי בסוף גם מערכות ציבוריות, משרדים שעובדים עשרות שנים, אותם אנשים, איך אומרים, את באה אליהם עם תוכנית של השר, והוא בא ואומר לך, איזה תוכנית ואיזה שר. אני יודע מה לעשות, או מחמחם אותך, את יודעת. אומר לך, בסדר, מחר. אלירז, אני בתוך ה-17 שנים שבהם הייתי במגזר הציבורי, רוב השנים עם ממשלת ימין, כן? והיו שנים שבהם עבדנו, אני לא אומרת את זה כאמירה גורפת על כל ה-17 שנים. מעניין. היו שנים שבהם עבדנו הייתי עם חיים כץ כשהוא היה שר הרווחה, והייתי עם נפתלי בנט כשהוא היה שר הכלכלה והתעשייה, אז היו שנים שבהם הצלחנו ועשינו דברים ועבדנו, זה לא היה ככה כל הזמן, זה פשוט לא נראה ככה בשנים האחרונות. עכשיו אפשר להגיד דיפ סטייט, אגב, אם זה היה דיפ סטייט, היה לי קל יותר להישאר מתחת לצללים, להמשיך להיות בדרג מקצועי, ולעשות כאילו את מה שאומרים שאנחנו עושים. זה שאני עולה למגרש הפוליטי, זה בדיוק הפוך, זה כדי להבהיר שהדרך האמיתית לשנות, והדרך האמיתית לעשות דברים עם השדה הפוליטי, כי אם היה דיפסטייט, אז הייתי צריכה לעשות את זה, אגב, עם כל המחירים שזה מביא, נכון? חשיפה וזירה רעילה, אין מוניטין מאוד טוב לעולם הפוליטי. ובכל זאת, זה שאנשי מקצוע עושים את המעבר הזה, זה בדיוק, כי זה לא באמת נכון. אז מה הרצון שלך? עכשיו אז את מצטרפת לגדי איזנקוט, נכון? מפלגת ישר. למה דווקא גדי? וואו, כל כך הרבה סיבות. אחד, האמת שהוא מביא, הכנות שהוא מביא, שנראה לי שרואים את זה מכל הקשת הפוליטית, אנחנו מסיירים כל כך הרבה במקומות לא מאוד קלאסיים שנתקבל בהם באהדה, כמו קריית שמונה או קריית מלאכי, וגדי מתקבל שם באהדה מקצה לקצה. מעניין, בקריית שמונה הוא מתקבל באהדה? כן, ולא רק בגלל שהעם רואה את מה שאני יודעת בארבע עיניים בחדר סגור. זה אותו גדי, אמיתי, כנה, פיו וליבו שווים,
אמיץ, קרוח. בארבע עיניים הוא מרוקאי, או שהוא איש מערכת צבאית שהוא נטול עדה? מה זה מרוקאי? איך אתה מגדיר מרוקאי? אני מרוקאית. לא, אני לא מגדיר, תראי, בואי, אני מגדיר מרוקאי אצלי בהגדרה, שאתה נותן לזה ביטוי בהתנהלות שלך. זאת אומרת, הביטוי הוא שאתה יודע מי אתה ומה אתה, ואתה לא מספר לעצמך ולאחרים סיפור אחר שנוח להם לשמוע, כדי להמשיך לקדם אותך. גם אני וגם את יודעים על מה אני מדבר. את יכולה להגיד לי, זה לא אייזנקוט, את יכולה להגיד לי, אייזנקוט הוא לא כזה, אבל שנינו יודעים על מה אני מדבר. נכון? אני אגיד שני דברים. א', נראה לי שכולנו רואים את זה, בסדר? זה בן אדם אמיתי. מה שאתה רואה זה מה שזה, זה אותו גדי, בכנות ובאמת ובאומץ שהוא מביא. זה דבר אחד. דבר שני, אתה יודע, אנחנו לא מרימים את נס הזה, כל ההגדרה שלו. גם אני מאוד גאה. לא, יש הרבה הגדרות לאדם. אדם מוכר, כל אדם. כן, בדיוק, ובעיקר, עבודה קשה והצטיינות, בעולם הערכים שגדלנו עליו, את זה אנחנו שמים בפרונט, ועם זה אנחנו הולכים כל הדרך, גם גדי. ואני אגיד עוד רגע משהו, אני באמת חושבת שאם יש מישהו אחד, שיכול באמת גם לאחד את העם, בתקופה הכי מקוטבת שלו, והכי קשה שלו, זה גדי. אבל הנה, זה לא קורה, זאת אומרת, הציבור לא קונה את זה כבשורה חדשה, גם ימין, גם שמאל, איזושהי... אגב, אחת הבעיות גם, אני לא אכניס אותך לתוך האירוע הזה, כן, של העניין של לשבת עם מפלגות ערביות, לדעתי, כן, אני לא רוצה להכניס אותך לזה, אבל כי אתה יודע, אין מה שנקרא מצטרפת חדשה. לא, אני אתייחס לזה. אני אתייחס להכל, אלירז. קודם כל, אנחנו נקים פה ממשלה ציונית, רחבה, 62, 63, אז למה הוא לא אומר את זה? אגב, אני מנסה, אחת מהשאלות שלנו, של הצופים, זה אם אייזנקוט יאמר שהוא לא יושב עם מפלגות ערביות. יכול להיות שהוא בכלל ירוויח מנדטים, לדעתי, נגיד. אני מנסה... קודם כל, אני אגיד את מה שאנחנו אומרים בתוך המפלגה בצורה מאוד מאוד ברורה. אנחנו נשב עם כל מי שמוכן לשלושת קווי היסוד שלנו. שכחנו מה זה לדבר ערכים וקווי יסוד, והתחלנו לדבר פרסונלי, כן מנסור, לא ביבי, אגב, את צודקת, אבל זה המציאו את זה, אבל דווקא הצד עצוב לדעת, אבל דווקא כאילו, נתניהו היה ראש ממשלה, והחרימו אותו. זה משרת אותו, אלירז. כן, ברור, אבל בדיוק. להגיד, הוא יושב עם הערבים, הוא יושב עם הערבים, זה שיח שמאוד מאוד משרת אותו. מה שעשו לו, הוא משחק עם זה, נתנו לו מתנות, אתם מחרימים, צד אחד מחרים אותו, וואלה, הוא יושב בכיסא ומחרימים אותו. אז אנחנו לא מחרימים. לא ראיתי דבר כזה. הנה, כך האמירה, אנחנו פועלים לפי קווי יסוד. כל מי שיסכים לשלושת קווי היסוד שלנו, שאני כבר אומר לך מה הם, מוזמן לשבת איתנו. מדינת ישראל היא מדינה יהודית, דמוקרטית וליברלית, ערכי מגילת העצמאות ושירות לכל. מי שעומד בהם מוזמן. לצערי היום, אתה יודע, יש מפלגות שלא עומדות בקווי היסוד האלה. אבל אגב, גיוס לכל, הערבים לא איתכם. הערבים לא יהיו איתכם, הערבים לא יתגייסו. נכון, ולכן היום, לצערי הרב. זה מעניין, אז עכשיו אתם מדברים ככה עם הקווי יסוד? שעומדת בתנאי יסוד. אנחנו תמיד מדברים ככה. אלירז, מהיום הראשון אנחנו מדברים ככה. אני מתארת לעצמי שיש כאלה שיש להם עניין להצניע את זה, או להעלים את זה, או לטשטש את זה. המסר הזה הוא מסר מעניין מאוד. אגב, זה מה שאני אמרתי בשבועות האחרונים כאן בתוכנית, לא פעם. אני אומר, למה אייזנקוט בא ואומר, אגב, עשיתם פה מעקף יפה, בעצם אומרים, אם אתה בקו יסוד של גיוס לכל, וולקאם. אם אתה לא, אז אתה לא וולקאם. אז בעצם הוא בא ואומר, אייזנקוט שווה, לא יושב עם מפלגות ערביות, בסופו של דבר, כי אני לא רואה את מנסור עכשיו מתגייס. היום אין מפלגה ערבית שעומדת בתנאי סף. נכון. שאנחנו הגדרנו ובקווי היסוד, ועדיין אני אומרת, אנחנו נמשיך להזמין את כל עם ישראל. ברור. אגב, אני גם בעד שמפלגות ערביות ייתנו מוצר לקהל הערבי, של הציבור הערבי, ולא ימשיכו כל הדמיון, סליחה על הצרפתית, כן, כל הדמיון של פלסטין, יאללה, תשחררו אותנו. סליחה, זה אני אמרתי, לא את. יש פה 20% מהאוכלוסייה. נכון, שחיים איתנו. אגב, חיים איתנו, רק בפוליטיקה הם לא נכנסים למשחק, הם בתוך הדמיון. בדמיון שהם כאילו יהיו פתאום איזה פלסטינים משוגע. לא, אחי, זה לא מתאים לי. אני אומר לך את האמת, לא מתאים לי הדמיון הזה. הם בבית החולים, אתה פוגש אותם כרופאים בבית החולים. נכון. אתה פוגש אותם במקומות אחרים. הם צריכים מענים בתחום החינוך והבריאות והתשתיות. הקווי היסוד שלנו מפנים להנהגה הערבית, גם להנהגות אחרות, אגב, כן, גם להנהגה החרדית. מי שיעמוד בשלושת התנאים האלה, מוזמן לשבת איתנו. היום זו סיטואציה יותר שונה, אנחנו נקים ממשלה רחבה, ציונית, ממלכתית,
של 62, 63 ו-64 מנדטים, גדי הוא המועמד המוביל היום לראשות הממשלה, ואנחנו נצליח... אני אגיד לך גם למה, אני חושב פשוט שאם אתם תלכו על הכיוון הזה, זה רעיון לא רע, כי לקראת הסגירת רשימות, אני מתאר לעצמי שכל המנדטים כרגע ייראו אחרת לגמרי, וכל המפלגות הקטנות, בימין עדיין אין סדר, בקטנות, ברגע שהם יתאחדו, פתאום המספרים ייצאו, לקבעו יתאחדו או לא ירוצו, ואז פתאום נראה מספרים שאייזנקוט, וזה דווקא דבר שהוא יכול לעשות חכם. אז מה נאחל לך? תגידי, וואו, אז את הולכת לקראת דרך חדשה. למה? שאלה אחרונה. את באמת חושבת שיהיה לך את הכוח לשנות, נגיד תהיי שרה, ואנחנו רצים קדימה, גברת איפרגן. ואני אומר, נגיד תהיי שרה, ראית את זה מהצד השני, כמנכ"לית, ראית גם את ההתנהלות מול כל הפקידות, כזו ואחרת במשך שנים. האם שר יכול להיות לו באמת כוח להביא שינוי? אני אגיד לך שני דברים. אחד, שר שלא מצליח להזיז, מאשים את הפקידים, כמה נוח. אוקיי. קל, זה הם, זה לא אני. שרים יכולים להזיז עולמות, שרים יכולים לשנות פה. זה הפוזיציות הכי משפיעות על החיים שלנו. יש פער מאוד גדול בין מה הרגילו אותנו שהפוליטיקה יכולה לעשות, לבין החיים האמיתיים שלנו. התחומים הכי חשובים בחיים שלנו מופקדים בידי 120 חברי כנסת, חלקם שרים, ואת זה שכחנו, זה אחד. שתיים, ברור שאני יודעת איך לעשות את זה, כי הייתי שם. הייתי שם 17 שנים, הזזתי מערכות, ניהלתי רפורמות, הובלתי שינויים מאוד מאוד משמעותיים, אני ממש יודעת איך לעשות את זה, ומי שאומר לך שהוא לא מצליח לעשות את זה בגלל הפקידות, הוא פשוט לא מצליח לעשות את זה כי הוא לא יודע איך לעשות את זה, או כי הוא לא ממש הבנתי, מעניין, אז בואי נראה, בעצם מכניסים, הופכים את המנכ"לים לשרים, זה התנועה החדשה, תאיר איפרגן, מצטרפת לפלגת ישר בראשות אייזנקוט, שיהיה לך בהצלחה.